הגננת מרים, כתבה ריקי זקן. הגננת מרים, הגננת הטובה מכולם. הגננת מרים היא נהדרת, לכל אחד לה נשיקה מיוחדת. מרים היא גננת אשר לכולם תמיד עוזרת. היא יודעת להקשיב ברגשות. היא יודעת להקשיב למחשבות. ובפיה תמיד המילים הטובות. כזו היא הגננת מרים, היא כזאת. מנגבת לכולם את הדמעות. ברוב שמחה היא מלמדת שירים. בימים החמים ובימים הקרים. הגננת מרים שם בלבבה אי שם תמונה אהבה לכולם.